עורך דין גיא אופיר, שלום. בוקר טוב. טוב, אז תגיד, כל הסיפור הזה של פרופיל ופרופיל מזויף של חגי אמיר, זה משהו חדש? כנראה שזה לא משהו חדש, אני, העניין הזה הגיע לידיעתי רק אתמול, אבל חגי אמיר, מי שהיה שותף של יגאל אמיר לרצח של יצחק רבין, מתחזק פרופיל פעיל בפייסבוק, במסגרת הפרופיל, חלק מהפרסומים שלו לגיטימיים, אבל יש גם פרסומים שהוא אומר, רבינט התפגר בבית החולים, והשמאל הם המחלה, ואנחנו החיסון, כאשר הוא מתכוון אליו אל אחיו הרוצח יגאל אמיר, ויש פה מחבל עם דם על הידיים, שקיבל שופר מפייסבוק, ומשתמש בשופר הזה, כדי להמשיך להפיץ את המשנה הארסית הטרוריסטית שלו, ואני מאוד מקווה, אני לא משלט עצמי, אבל מאוד מקווה, שפייסבוק תסגור את הפרופיל, ואם לא, אז ככל הנראה בית המשפט יגיד לה לסגור את הפרופיל הזה. אתה כבר פנית לפייסבוק? אנחנו פנינו אתמול לפייסבוק, איך שהעניין הזה הובא לידיעתנו, דרשנו מפייסבוק בתוך 24 שעות להסיר את הפרופיל הזה. אני אומר את הדבר הבא, אני לא משלט עצמי, פייסבוק לא תסיר את זה כל כך מהר, כי פייסבוק מתפרנסת וטוב לה פרופילים פרובוקטיביים שמעוררים שסע ודיון, ולכן היא כן תילחם להערכתי להשאיר את המחבל הזה בפייסבוק, אבל בסדר גמור, אני חושב שבבית המשפט יהיה לזה השלכות לקו הזה שפייסבוק תפעל בו. תגיד, אבל יש לי שאלה, עברתי על הפרופיל הזה. תשמע, ראיתי דברים חמורים בהרבה עכשיו, רק במחאות האחרונות. זה לא פרופיל שאפשר לקרוא לו פרופיל מסית ממש, אז האיש ריצה את עונשו, ואפשר לסבול אותו ואפשר לא לסבול אותו, אפשר להגיד עליו מה שרוצים, השאלה אם אסור שיהיה לו פרופיל. אז קודם כל אני חושב שזו שאלה נכונה מה שאתה שואל אותי, ובאמת גם אני חשבתי על זה. אני אגיד לך את הדבר הבא, אני לא חושב שלעבריינים, אפילו לעבריינים חמורים, יש איסור שיהיה להם פרופיל בפייסבוק. זכותם להחזיק בפרופיל בפייסבוק, בית המשפט העליון בארצות הברית אפילו אמר שאיסור חקיקתי על פדופילים להחזיק בפייסבוק הוא איסור לא חוקתי. אז אני לא חושב שקטגוריאלית צריך לאסור על עבריין להחזיק בפייסבוק. זה לא העניין. אבל פה יש לנו בן אדם שיש לו נסיבות מיוחדות, שאחד, הוא כבר יש, הוא מחבל עם דם על הידיים, והוא גם בפרופיל שלו, נכון שחלק מהפרסומים שלו הם אולי מרגיזים, אבל אין בהם שום בעיה חוקית, אבל כן בחלק מהפרסומים, הבן אדם הולך בלועג לרצח שהוא ואחיו ביצעו, או שהוא היה שותף לרצח הזה, הוא לועג לזה, בנוסף הוא גם אומר בצורה ברורה, שדרך הרצח והאלימות כלפי ציבורים מסוימים בישראל, היא דרך לגיטימית. עכשיו, אני לא אומר שעל כל אמירה צריך לסגור לבן אדם פייסבוק, אני גם מייצג את בנצי גובשטיין, שהוא איש ימין קיצוני, שיש לו דעות בעיניים מבחילות, ואני עדיין חושב שפייסבוק צריכה לתת לו להחזיק בפרופיל פייסבוק. אבל פה יש מישהו שיש לו כבר דם על הידיים, הוא מצעיר בחלק מהפוסטים שלו, שהוא מצדיק את הנושא של האלימות כלפי אנשי שמאל, וכלפי אנשים מסוימים, שהוא יוצא נגד הדעות שלהם. אז אני חושב, אתה יודע, הכתובת על הקיר, תרתי משמע, את צריך לתת לו להמשיך לתחזק את הקיר הזה? אני חושב שלא. נראה מה בית המשפט יאמר על זה. אוקיי, עורך הדין גיא אופיר, תודה שדיברת איתנו. תודה רבה.